שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב. אני שמח מאוד שאתם איתנו. נמצא איתנו ראש מועצת עומר, הייתי אומר ראש מועצה, ועוד כמה ימים לא רבים הוא מסיים את כהונתו לרצונו, הוא החליט שהוא לא רץ יותר אחרי הרבה מאוד שנים. גם על זה נדבר בהמשך, אבל אני עכשיו מתחיל עם תת-אלוף פיני בדש. כן, כן, תת-אלוף, לא רבים יודעים זאת. והוא שירת בצבא עכשיו כ3 חודשים. שלום לך, פיני בדש. שלום וברכה. לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. בואו לטייל בשומרון ולחזק את בעלי העסקים ששומרים על כולנו. לתמוך באוכלוסיית נשים מדהימה ועל הדרך לחזק את השומרון. כל המקומות הכי טובים שיש מחכים לכם בקישור שמתחת לנגן. נשות הרי השומרון, אני רוצה לומר לכם משהו. זו הזמנה שלנו עליכם להצטרף לסיורים בשומרון. מדובר בקבוצה גדולה של נשים שכל בעליהן נמצאים במלחמה, מגויסים כבר הרבה מאוד חודשים, והן ממשיכות להפעיל עסקים וכיוצא באלה, וזאת תהיה תרומה נכבדת מאוד לנשים ולאנשים שגרים שם. ואני בכלל גורס שבכל מקום שגרים יהודים, בכל מקום, בארץ ובעולם, סומה עלינו לבקר שם, לטייל שם, לראות אותם, לחוש אותם. זהו זה. אז אתם מוזמנים. שלום לך, פיני בדש. שלום וברכה, ליום הולדת של אשתי, יוסי דגן, ארגן לנו סיור יום שלם בשומרון, הייתה חוויה בלתי רגילה. אז אתה מצטרף להזמנה האישית שלי. ממליץ מאוד מאוד מאוד. יופי. תאמר לי מה קורה בנגב, האם אנחנו לא נמצאים היום במצוקה הרבה יותר גדולה מאותה מצוקה עליה דיברנו במשך השנתיים האחרונות, נגב, יהודים, ערבים בנגב, לנוכח העובדה שעדיין רבים מאוד עקורים ואין להם לאן לחזור. תראה, אני מניח ששואלים אותי מה תמונת הניצחון שלך במלחמה הזו, אני אומר א', כל השבועים חזרו הביתה, ב', כולם חזרו לבתים שלהם. כל העוטף וכל הצפון חזרו לבתים שלהם, זה תמונת הניצחון שלי. כרגע, הקמת היישובים היא מחייבת, כי יש ביקוש לרדת דרומה ולחזק את הדרום, אין בעיית אבטלה אגב, מי שרוצה לעבוד יכול לעבוד, אני כרגע עוסק ואני אמשיך לעסוק גם אחרי שאני אסיים בעברה של קיבוץ כיסופים לעומר, עוד היום דיברתי איתם, העסק זז שם, האוצר, עד שחותם על כל התוכניות וחותם על הכל, אנחנו מאבדים המון המון זמן, אנחנו בעשירי לאפריל, היה קיבוץ כיסופים אמור להגיע לעומר. הטרקטורים, אמנם השטח כבר מוכן, פיתחתי את זה לשכונת מגורים, אבל בכל מקרה, עוד לא תוך יום, אני מקווה ששבוע הבא האוצר יחתום, נוכל כבר להתחיל את העבודות, יש 50 קרבנים כבר מוכנים, קרבילות שכבר המפעל צועק, תיקחו אותם. שאנחנו תוך שבוע, 10 ימים, נוכל להתחיל להביא את הקרבילות האלה, אז כנראה זה לא יהיה בעשירי לאפריל, כי זה לוקח זמן, היינו צריכים להתחיל בינואר, ואנחנו במרץ ולא קרה, אבל אנחנו נעשה את זה כמה שיותר מהר, שקיבוץ כיסופים יהיו אצלנו, עד שהקיבוץ ישוקם, ועד שהעסק יירגע, אני מניח שהם יהיו פה עד סוף שנת הלימודים הבאה, של השנה הבאה, אמרתי להם, אם יהיה לכם יותר מדי טוב, ותרצו להישאר פה, אנחנו נוציא אתכם בכוח, נחזיר אתכם לקיבוץ. אתם צריכים לחזור לקיבוצים שלכם, להערכתי אגב, ש-70%, זו הערכתי, ואני מסתובב המון בקיבוצים ומדבר עם האנשים, 70% מהגרעין הקשה של הקיבוצים, המייסדים וכו' יחזרו, 30% כנראה לא יחזרו, ואני מעריך ש-70% מהרחבות של הקיבוצים לא יחזרו, 30% יחזרו, והלוואי ואני טועה ו-100% יחזרו. וואו. אבל אני אגב, הרבה משפחות צעירות שפונות אליי, תעזור לנו, אנחנו רוצים להצטרף לקיבוצים של העוטף, להגיע ולגור שם, והמונים כאלה, עשרות אם לא מאות כאלה, אז זה נותן שאלה... תקווה, זה נותן אופטימיות. הנה שאלה אחרונה, לפני שאני עובר עליך על נושא, שלפחות לפני המלחמה היה חביב מאוד אצלך, אצלי, כל מי שנע בראשו, הנושא הכואב הזה היה צריך להיות חביב, חביב במובן הרע. מה התחזית הריאלית שלך, מתי היישובים השרופים והמפונים והרוסים חוזרים לתפקד ולהיות יישובים חיים? אם יעבדו נכון ויש תקציבים והכל לדעתי בעוד 2 שנים,
אנחנו נראה את הקיבוצים פורחים והשדות, השדות כבר אגב זרועים, יש לי חבר טייס ריסוס, כן, טייס ריסוס שמרסס ועדיין כועס שלא נותנים לו לרסס עד הגדר, לא נותנים להם לרסס עד הגדר, מרססים עד הגדר להבין טרקטורים, אבל זרו תפוח אדמה, זרו חיטה, זרו גזר, ואני מסתובב ואני רואה את כל השדות, החקלאות עובדת, קיימת, בכל קיבוץ יש את הצוות של החקלאות והרפתות, והייתי באבן פינה לרפת של כיסופים שהתחילו להקים אותה מחדש, הפרות כרגע בגלגל בביקה, הם עוד מעט יחזרו לקיבוץ, החקלאות כמעט כבר עומדת על 80-90% והיא תהיה בקרוב על 100%. התושבים, בגלל החינוך, בגלל בעיקר הצעירים עם הילדים, עם החינוך שעדיין, הנה, בשדרות חזרו, ויום אחרי זה היה להם צבע אדום. זה מכיר אותם אחורה. צריכים להיות שמגיעים בטוח שיש שקט. הם עברו בכל זאת חוויה מאוד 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 קשה ולא פשוטה, ויקח להם הרבה מאוד שנים מבחינה נפשית ליישר קו, מבחינה פיזית ותקציבים וכל, אנחנו נתגבר על זה. צריך לעזור להם גם בזה, חשוב מאוד. שמה, שברתי לעצמי את הראש איך אני מלא את הנושא הבא, שהוא מאוד מורכב ומסובך, והנושא, אתה אחד המומחים הגדולים לו, אני מתעניין בו, והנושא הוא ההתיישבות, התנחלות, הפיזור, לא יודע איך נקרא לזה, של האוכלוסייה הבדואית בנגב, ויותר ויותר חלקים מהנגב בידיים של הבדואים. צריך לומר משהו שגם אמרנו בשיחות קודמות, לא כל הבדואים נמצאים בפשיעה, לא כל הבדואים עושים מעשים לאומיים, מצידם לאומיים וכיוצא באלה. האם חל שינוי בעקב המלחמה, במהלך המלחמה, חלק מהבדואים משרתים, לא משרתים, מה קורה בסיפור הזה? קודם כל, לשמחתי, חל שינוי דרסטי אצל הבדואים בתחום לאומנות. הפשיעה התחילה לחזור, אתה יודע, הם לא, הם יצאו לחופש, הם חוזרים, הפושעים הם פושעים נשארים. אבל בצד הלאומני ישנה רגיעה, למה? כי גם הבדואים נרצחו על ידי הדאעש חמאס באכזריות, וגם נחטפו, והבדואים הבינו שנכון שיש להם משפחה ברצועה, אבל זה כבר, זה מנטליות אחרת, זה אנשים אחרים, אכזריות, והם הבינו שכדאי להתרחק מהדבר הזה, ועכשיו הובהר להם שהם חיים במדינה הכי טובה שיכולה להיות עבורם. דמוקרטיה, ביטוח לאומי, בריאות, חיי אדם, זה ערך עליון. קלטו את העניין הזה, אמר לי יום אחד בדואי, וואלה, בדש, עוד מעט אנחנו הבדואים נהיה כמו הדרוזים. אמרתי לו, אינשאללה שזה יקרה. אז על האומנות, תראה, אי אפשר 100%, אבל פה ושם יש קנים כאלה קטנים, אבל יש את זה בכל דבר. בסך הכל בגדול, האוכלוסייה הבדואית ירדה מהנושא הלאומני, ירדה מהנושא הפלסטיני, כך אני רואה את זה מסביבי, ואני חושב שטוב שכך, שהתמקדו בחיים, לשפר את איכות החיים שלהם, הקימו להם והכירו בהרבה מאוד יישובים בדואים היום, אני יושב במוסדות התכנון, והקימו עכשיו, מקימים יהודים וערבים ביחד, שכונה ברמה מאוד מאוד גבוהה ביישוב שהוכר עכשיו כיישוב קבע, ובעוד מקום אחד מנסים להקים שכונה כזו כדי לפתח את העניין הזה, אבל בכל מקרה אנחנו יודעים שצריכים להיות יותר בטוח, ולכן אם בציר כביש 25 דימונה באר שבע יש שבעה יישובים בדואים, חלקם כבר הוקרו, חלקם הוקרו עכשיו, ויש רק יישוב יהודי אחד, אנחנו על התכנון, לקמה של עוד חמישה כאלה, בביקת הרד כבר אושרו, חמישה יישובים יהודים, ועוד אחד בדואי שירכז את כל הפזורה של ביקת הרד, וגם קיבוץ אחד, אגב בחמישה קיבוץ אחד, שכבר 30 שנה לא הקימו קיבוץ, הגיע הזמן להקים את הקיבוץ הזה, ויש עוד כמה יישובים, כמו נבט מרים, וכמו חירן דרור שכרגע בעבודות, וכמו שזב כבר בהחלוס, יש אופטימיות. הנה, אתה יודע מה הכיף לדבר איתך? חוץ מהכיף לדבר איתך, שמול כל זריעת הפסימיות, שגם אני חלק, אני יודע את זה היטב, גם אני די בעל רוח פסימית ונטיות פסימיות, לדבר איתך, אתה אומר, רגע, יש תקוות, והעיניים, השמיים פתאום מאירים כמעט, יש קרני אור ולא רק קרני אפלה. שמע, אז בוא ניגש לעניין הפלולי ביותר.
ואולי גם פה אתה תאיר את עינינו באור, אני יודע מה, אור נגוהות. הנושא של החטופים. אתה מכיר אותו היטב. אתה גם מהצד הפוליטי יודע את המתרחש, מהצד הצבאי. אתה רואה איזשהו סיכוי להתקדמות בנושא הזה? תראו, מאחר לדעתי אף אחד לא יודע כמה חטופים בחיים. נכון. ואם הם יודעים על כל החטופים, יש כאלה, צר לי להגיד, יש כאלה שידעו, לא ידעו לעולם איכן הם, כי הם לקחו איתם גופות והם זרקו בדרך גופות שנמצאו, ויש כאלה שכנראה כל מיני משפחות פשע למיניהם חטפו גופות, לא יודע מה עשו איתם. אני מניח שיהיו כמה כאלה שלא ידעו מה קרה איתם, וחלקם אנחנו כבר יודעים על רבים שהם לא בחיים, והם כנראה מפוזרים בכל מיני מקומות. אין לדעתי, החמאס עצמו לא יודע כמה יש אצלו ולא יודע איפה כולם. גם החמאס עצמו וגם החמאס, בין קבוצות החמאס שמחזיקים חטופים, הם גם מנותקים ביניהם. ככה שזה מאוד מסובך. אז מה שאפשר להחזיר בהסכם, תמורת איקס מחבלים ותמורת הפסקת אש בחיים, צריך לעשות את זה כמו שעשו בנגלה הראשונה. מה שיודעים, לדעתי החמאס אולי יודע על 40-50, אני לא יודע אם הוא יודע יותר, אבל סתם זה הערכות שלי ממה שאני רואה מסביב. מה שאפשר להחזיר בחיים, להחזיר כמה שיותר, ולהגיע להסכמה כמה שיותר מהר, ולחסוך מהם את כל הסבל. בסופו של דבר, אנחנו הרי לא נצא משם, מהרצועה, וצהל לא יצא משם, עד שאחרון החטופים לא נדע מה גורלו ואיפה הוא נמצא, ולהחזיר גם אם זה גופות או אם חיים להחזיר אותם. אני מאסס מאוד, ואני אגיד בלשון דקה איזושהי תגובה למה שאתה אומר. אני מאוד מאסס. אני אתלבש על המשפט האחרון שלך, שאמרת, צהל לא יעזוב את הרצועה, תרם לפחות נדע מה קרה עם כל ה-140 לערך שנמצאים שם, מתים כחיים. ואני חושש שאם העיקרון הזה, תבין טוב מה אני אומר לך, אם העיקרון הזה יישמר, גם בתוך דבריך מתחבא הדבר, יכול להיות שצהל לא יעזוב לעולם את עזה, כי אנחנו, למרבית חששותיי, לא בטוח שאת כל האנשים אנחנו נזכה לדעת מה איתם. נאמר, נגדיר את זה ככה. אמרתי קודם את דבריי שיש כאלה שיעלמו ולא נדע מעלה בגורלם, כי משפחות כאלה או אחרות שלקחו, פושעים כאלה לקחו, ויכול להיות שקברו פה, קברו שם, לא נדע. אבל את הרוב כן, כן נוכל לדעת. אנחנו היום בערך להערכתי ב-80% מהעבודה כבר בוצעה. נכון, יש מלא מחבלים, הורידו סגנים, הורידו מדים, הורידו נשק, ברחו עם האזרחים לרפיח, אבל צהל אגב יודע לזהות כמעט את רובם, והשבק ויחידות 504 יודעו לזהות אותם. הבעיה היא, אמרתי, בלי רפיח, וכנראה בלי פילדלפי, כדי למנוע את העתיד, אלא אם כן המצרים יקחו להם את המשימה, לא נצא, וזה ייקח זמן. כמה שצריך לקחת, ייקח זמן, רק ממשל צבאי אסור לעשות בעזה. ברצועה, זה צריך לתת לגוף אחר שאמריקאים יקימו, ואני עדיין חוזר ואומר, מבחינת ראייתי, המצרים והירדנים נראה לי הכי מתאים להם, ביחד עם מטריה אמריקאית ואולי גם סעודית, איך אומרים, לתפוס פיקוד ברצועה, ולהחזיר לאנשים את החיים הנורמליים שם, ולהתחיל לשקם אותם, בלי נשק, בלי חפירות מתחת המנהרות, והכסף שיתרם, ילך לשיקום, לחינוך, קודם כל לחינוך, ולבניית תשתית כלכלית. תת אלוף פיני בדש, אני מודה לך מאוד, סיפקת לנו חומר לחשיבה, ב-20 לחודש, מעביר פיקוד בעומר לאחיין שלי, שלשמחתי, הוא נבחר בעומר, בחור עם ניסיון, היה ראש מועצה בנות חובה, והתפטר לצורך התמודדות כאן, היה מנכ״ל עירייה, גזבר עירייה, הוא גם אלוף משנה בצבא, יש לו את כל הניסיון להמשיך להפריח ולהצמיח את עומר. אנחנו נאחל לו הצלחה רבה, ויש לו גם מישהו שיעזור לו בלחשוב ולהתבונן מבחוץ, ואני אומר משהו אישי,
אתה בזאת ענית על שאלה שהחלטתי בסוף לא לשאול אותה, ולו מחמת קוצר הזמן. השאלה היא שמה שיש מי שאתה יודע, לא כולם אוהבים אותך, ואומרים, מה, הוא הביא עכשיו איזה נפוטיזם, אחיינו נהיה ראש מועצה, ואתה אמרת את הדברים, וזו תשובה כהווי אתה. זה היה... איש, תן לי, אני אצג אותך, פיני, אני מייצג אותך. אני אצג אותך. הקפן היחידי בבחירות זה היה, הקפן היחידי בבחירות, זה מה שהיה, אי אפשר להגיד משהו אחרת. אוקיי, ואתה ציינת את רוב מעלותיו של אותו איש יחסית צעיר, ואת רוב כישרונותיו, מעשיו, כולל תפקידו הבכיר בצבא, ואיש ברוך כישרון וניסיונות, והנה, הוא נבחר ולא שאתה הורשת לו משהו. זהו, זה רציתי לייצג אותך בעניין הזה. פיני בדס, תודה רבה. הצלחת בכל שאתה מתגלגל בו. ותמיד נחמד לדבר איתך. חן חן לאדוני, תודה פיני, בהצלחה. להתראות. שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אני מקווה שנהניתם מהשיחה הזו עם תת אלוף פיני בדש. שלום, שוב להתראות. יום חמישי, תעלה תוכנית חדשה, איגל ועדי עושים סדר. תוכנית אקטואלית, ברוח יהודית, עם מעלות החיים. להגיד את המילה האחרונה, אני לא מבין. אישה בסופו של דבר תמיד היא המילה האחרונה. אבל רגע, רגע, יש פה אורח באולפן. אני רוצה לשאול אותה, תגיד לי, מה דעתך על הטיסה הזאת של גנץ? אני רוצה להגיד לך מה דעתי על שניכם.